אני יכולה להגיד לך משהו שאני אומרת תמיד בהרצאות. תשוקה היא כמו מים. היא תמיד תמצא את הדרך שלה לפרוץ החוצה. זה חזק מאיתנו, כי הדברים שמורים לנו את התשוקה, בסוף הם מנהלים אותנו, אנחנו לא יכולים לחבות אותם. אני יכולה להגיד לך מניסיון אישי, שאני זוכרת שמכרתי סנדוויצ'ים. אז לא שומעים אותנו, אני לא אוהבת לבשל. אני לא הלכתי להקים עסק לסנדוויצ'ים כי אני אוהבת לבשל, נהפוך הוא. אני ממש לא, חשבתי שסנדוויצ'ים זה נורא פשוט, לא מצריך יותר מדי בישולים ומעולה. אבל התשוקה הייתה חזקה יותר מהכל. התשוקה שלי זה אנשים, התשוקה שלי זה לטפל, זה לגעת בנפש של בן אדם. אז הפכתי להיות מפעל מוגן, אז לקחתי את זה למקום של לעבוד עם נוער, אני עובדת היום בפנימיה, זאת אומרת, לקחתי את זה למקומות ששם התשוקה שלי. אנחנו לא יכולים, זה חזק מאיתנו, כי אחרת אנחנו נובלים, אנחנו מרגישים שאנחנו